נכנסים בתוך המכונית, יורים עלינו מחבלים, אני לא אשכח אף פעם. נכנס לתוך המיגונית ומתקשר לאבא שלי, מקווה שהוא כבר קם. אלא לרוץ, אני שומע את הפיצוץ ואני מתמלא בדם. יצאתי במזל ורוב הגוף שלי ניצל, אבל הראש שלי עוד שם. כבר שבועיים וחצי אני לא נרדם, אני לא אשכח את לזר באוטו מלא בדם, וכבר בא לי לשחרר מזה ולהרגיש אחרת, אבל ברגל שלי עדיין יש קליע למזכרת. פתאום כולם מרחמים עליי, נמאס לי, באים כדי לשמוע סיפורים אבל ברסמי. אין לי חשק לדבר על זה יותר, אבל אם אתם באמת רוצים לשמוע מה עברתי, אני לא אשכח שאני מתכסה גופות כדי למנוע מהרסיסים לחדור לי אל הגוף. אני לא אשכח את הבחור שהתפלל לאלוהים וכל אדם שלא עף לי על הפרצוף. אני לא אשכח את הריח השרוף של האנשים ואת העשן שממלא את כל החדר. אני לא אשכח שמעתי אנשים שצועקים צהל בא, ואז הגיעו מחבלים על טנדר. העיניים וקולט שאני חי, אני מזיז את הגופות של חברים שלי מעליי. בחור גוסס בלי רגל תופס לי בנעליים, אבל אם אני אשמור עליו אז מי ישמור עליי על החיים? על כל מה שרציתי להיות, איך החיים עוברים לי במוח בכמה שניות, מלא תהיות, למות או לחיות בין יריות. אני מבין שאין ברירה, אני חייב לנסות. אני מזיז בזהירות מהכניסה של המיגונית, מקווה לראות אדם אחד שמדבר עברית. מכונית של יהודים פתאום עוברת, אני רץ ומתחנן שיפתחו לי את הדלת, וצועק על הנהג שיסע הכי מהר. נשקף שם במושב האחורי ומסתתר, הרגל שלי מדממת אבל אני עוד לא מת, עדיין לא קולט שהצלחתי להימלט. מסיבת הדמים ברעים שבה נרצחו מאות חולים, אחד האנשים שהגיעו לאותה מסיבה הוא נועם כהן. נועם כהן צריך ראשון לציון. נועם נכנס תוך שניות לסרט אימה, הוא היה אחד הצלמים הגיע לתעד את האירוע הזה. חייו ניצלו 3 פעמים. נוסעים בתוך המכונית, יורים עלינו מחבלים, אני לא אשכח אף פעם. נכנס לתוך המיגונית ומתקשר לאבא שלי, מקווה שהוא כבר קם. אלא לרוץ, אני שומע את הפיצוץ ואני מתמלא בדם. יצאתי במזל ורוב הגוף שלי ניצל, אבל הראש שלי עוד שם. אולי הגוף שלי ניצל, אבל חלק שבימת ביום שרז הפך לזל. אולי אני לא כזה חזק, כי כשאני רואה תמונות שלך אחי אני נחנק. את כל מה שקרה אני לא שוכח, אבל אני לא אתן לחרות לנצח. ובלילות עדיין יש לי סיוטים, אבל אף אחד לא יוריד לי את החיוך מהפנים.